מדברים ונלחמים. המשימה התכופה ביותר של ישראל היא לשחרר את החטופים ועל הדרך לחסל את הנהגת חמאס שמתחבאת מתחת לקרקע בח'אן יונס. למרות המגעים ותיווך מצרי קטארי שדורשות ממנה להפסיק את הקרבות זה נראה שצהל דווקא מגביר אותם ואם החטופים לא ישוחררו בשיחות אז שיחולצו בקרבות. הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום המאה ואחד עשר למערכה על הגנת ישראל. בחלק המערבי של ח'אן יונס יש לפי אונר"א כ-88 אלף תושבים מקומיים ועוד 425 אלף עקורים, אזור צפוף ביותר כל כך צפוף שאחד מהמחסות של אונר"א נפגע על ידי פגזים של טנקים רוב העקורים האלו התרכזו סביב בית החולים אל נאצר במערבה ואלו נדרשים על ידי צה"ל להתפנות דרומה או לאזור אל מואסי כדי לאפשר את כיבוש המקום שעה שמניין ההרוגים הערבי ברצועה כבר הגיע ל-25,700 ופצועים ל-63,700 חטיבה 646 יתרה מנהרה במרחק של 1.5 קילומטרים מהגבול עם העוטף על יד מחנה בורייג' אותו היא ממשיכה לטהר מכל אמל"ח או משגרי רקטות באדמה המנהרה הזאת שאורכה כקילומטר בעומק של 20 מטרים מתוך האדמה מחברת בין צפון למרכז הרצועה מתחת לנחל הבשור מעבר למשגרי רקטות במחנה בורייג' התגלו גם עשרות ראשי קרב ורכיבים אלקטרונים לרקטות כולל טילים נגד מטוסים במהלך הלילה נעצרו ברחבי יהודה ושומרון 16 מבוקשים, בשכם הוחרמה מדפסת תלת ממד, איתה יצרו נשק, ובג'נין נעצרו 7 מבוקשים, נוטרל מחבל במהלך חילופי אש, והוצאו מתחת לכביש מטענים כולל החרמת נשק בעיר זו ובכפרים אחרים בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שלוש פעמים חיל האוויר המשיך את ההתקפות בדרום לבנון כולל נגד בסיסי בקרה אווירית ונמל תעופה של ארגון הטרור המיליציות השיעות בעיראק תקפו שלוש פעמים בסיסים אמריקאים ארצות הברית תקפה אותן שלוש פעמים בחזרה אלו לצד שורה של פוליטיקאים עיראקים גינו אותה על ההגנה העצמית הזאת וקראו לסילוק הכוח האמריקאי מהמדינה החות'ים ירו שלושה טילים נגד אונייה אמריקאית בים האדום שניים מהם יורטו על ידי משחטת אמריקאית והשלישי פגע במים ארצות הברית תקפה שתי סוללות טילים חות'יות בצפון תימן נשיא איראן ראיסי ביקר באנקרה ונפגש עם ארדואן השניים דנו על יחסי המדינות ונקודות החיכוך ביניהן בדגש על הקפקז וגם על סיום המלחמה בעזה והתמיכה בחמאס ישנה כרגע מתיחות בין ירושלים לקהיר ודוחה אתמול הגיע השליח האמריקאי המיוחד לדוחה כדי לקדם את העסקה להפסקת אש נוספת ושחרור החטופים נשיא מצרים סיסי סירב לקבל שיחה מנתניהו ככל הנראה בגלל מחלוקת בנושא ציר פילדלפי והסירוב לעצור את המערכה הקרקעית ראש ממשלת קטאר גינה את הפרסום כי נתניהו גינה את קטאר על תמיכתה בחמאס שתי המדינות האלו טענו שנתניהו לא מתקדם לעסקה בגלל ממשלתו הקיצונית במרכאות טענה שחוזרת על עצמה בתקשורת הזרה מתוך תפיסה שגויה כי ישראל נלחמת בגלל סיבות פוליטיות ולא לאומיות חטיבת גבעתי הובילה את הקיטור על מערב חאן יונס כשהיא איתרה עשרות נשקים קלים, וסטים, רימונים ומחסניות או אמצעי לחימה אחרים. חטיבת הצנחנים חדרה בשעות האחרונות אל תוך שכונת אל עמל שבמערב העיר כשגם עוצבת הקומנדו על אגוז, מגלן ושאר יחידות העילית נלחמות לכיבוש העיר כשמסתכלים על המפה אפשר לתהות האם באמת יש צורך בעסקת חטופים שתוביל להפסקת אש שעלולה לעכב את סיום המלחמה ואפילו לסכן אותה. במידה והחטופים והנהגת חמאס באמת נמצאים שם עדיף לישראל ללחוץ ולהילחם עד לחילוצם כדי לסיים את המלחמה כמה שיותר מהר תוך מימוש יעדיה. בכל אופן הקרבות ממשיכים זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום המאה ואחד עשר למערכה להגנת ישראל אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים